קוראים לי חיים משקיילל ואני בת 11.5 ואני גרה בבני ברק. אני רוצה שיבוא המשיח, אבל עד אז אני מחכה לתורמת שיתרום לי כליה כדי שאני ארגיש יותר טוב ואני אוכל לנהל את החיים שלי בצורה יותר קלה ונוחה, וכדי שאני לא אצטרך לבוא לכאן כל הזמן טיפולים ולעשות דיאליזה. לפני כ9 חודשים קיבלנו הודעה ששינתה את כל המהלך החיים שלנו. הילדה עובר 3 פעמים בשבוע דיאליזה. מי שקצת מכיר מה זה דיאליזה, זה כל פעם זה חוויה בפני עצמה. הגוף לא מתרגל לזה. זה לעתים מלווה בהתכווצויות, יכול להגיע מצב של כמעט עילפון בסוף הטיפול לדיאליזה. ואז פגשנו בארגון שנקרא מתנת חיים בראשותו של הרב ישעיהו הבר, ומפה התמונה נראית בעזרת השם יותר ברורה. יש לנו כאן הזדמנות של ילדה, שבמקום לבלות בבית הספר או בגן המשחקים עם חברותיה, היא יושבת פה במכון דיאליזה, וקלות אפשר להציל אותה, להחזיר אותה לחיים הרגילים על ידי תרומת כליה. אני קורא לכל אדם בריא שישקול את האפשרות להיבדק ולראות אם הוא מתאים, אולי הוא יוכל להציל את חייה ולהחזיר אותה לחיים הנורמליים. היא תזכה על ידי זה להתחתן, להקים משפחה, להביא ילדים לעולם, וכל אלה יזקפו לזכותו של התורם או של התורמת. אני חושב שהרב הבר הוא דוגמה לחולה שחווה את החוויה הזאת של אפשרות לעבור לטיפול בדיאליזה עם כל המשמעות של זה, והוא לקח על עצמו כפרויקט לעזור לאנשים אחרים, ועושה את זה בהצלחה שאני לא מכיר כדוגמתה בארץ. ויש המון חולים שבעצם עברו את ההשתלה בזכות הפעילות שלו ושל אשתו. הרב הבר הוא עושה עבודת קודש, והוא הוציא ממעגל ההשתלה בזכות התרומה הזאת. אני חושב, לא יודע אם להגיד מספרים, אבל מספר ניכר של אנשים, הוא מציל חיים של אנשים. לראות את הבת ככה סובלת זה דבר שהוא בלתי אפשרי, כבר 9 חודשים, שזה זמן רב מאוד. אנחנו מאוד מקווים, אני פונה אליכם, ונמצא בעזרת השם תורם, שיגאל את הבת שלי מהמצב הלא נעים הזה, ותחזור לחיים תקינים, תוכל לשחק, לשתות. אחד החלומות שלה שאומרת, אבא, אתה זוכר שהבטחת לי? ארגון מתנת חיים בראשות הרב ישעיהו הבר לקח על עצמו למצוא בעזרת השם כליה לילדה היקרה הזו. הארגון במהלך 4 שנים האחרונות זכה בסייעתא דשמיא להציל 100 אנשים ולדאוג להם לכליות. כל התורמים, ברוך השם, חזרו בתוך ימים ספורים לבריאות איתנה, חזרו לשגרת החיים שלהם, כאשר הם פשוט שכחו שהם תרמו. אבל אלה שקיבלו מהם את הכליה לא שוכחים, קיבלו חיים מחדש. עוד החופש אני רוצה כבר להיות מושתלת, וכדי שאני אהיה כבר מוכנה לשנה הבאה ואני אוכל ללמוד כבר את הרגיל ואני לא אפספס שום חומר, ושאני אוכל לחיות כמו ילדה רגילה. אני פונה לכל מי שיוכל להציל את הבת שלי, שתחזור לחיים תקינים, לקבל כליה חדשה ולהתחיל חיים מחדש.